אילון מסק הוא אחד האנשים שפשוט משנים את דורנו, ואחד האנשים שיחרטו לעולמי עד לספרי ההיסטוריה של כולנו, שהוא בונה טילים ופשוט הצליח לייצר טילים שהם מה שנקרא reusable, אפשר להשתמש בהם שוב ושוב, הביא לנו את טסלה ועשה עוד המון המון דברים, אחרי שהוא עשה, אני מזכיר לכם את האקזיט בפייפל שמחר אותה, ושמעתי רעיון איתו והוא אמר שם משהו ככה שמשך את תשומת ליבי. המראיין אומר לו, תשמע, עכשיו הטיל שלכם, המגה טיל, הוא בונה עכשיו את הטיל הכי גדול שהיה אי פעם בעולם, הכלי טייס המאויש הכי גדול שאי פעם עלה לשמיים, 5,000 טונות, ואומרים לו, תשמע, הטיל התפוצץ, הוא אומר, זה התפוצץ, אז ננסה שוב. אומרים לו, כן, אבל אתה לא מפחד שזה יפגע בחברה, במוניטין? הוא אומר, תשמע, בשנת 2008, טילי סאטון שאנחנו מטיסים, התפוצץ לנו הראשון, התפוצץ השני, התפוצץ השלישי, ואם הרביעי היה מתפוצץ, היינו פושטים רגל. אז הוא אומר לו, ואתה לא מפחד מפשיטת רגל? הוא אומר, אני אגיד לך יותר מזה, באותה שנה גם טסלה עמדה לפשוט רגל, ולא הצלחנו בכלל לגייס משקיעים, כי באותה שנה ג'נרל מוטורס פשטו רגל, וחברות כמו פורד עמדו לפני פשיטת רגל, אז מי אני שאני סטארט-אפ עם מכוניות חשמליות שאני בכלל אגייס כסף? הוא אומר, משקיעים בכלל כעסו עליי שפניתי אליהם. אז הוא אומר לו, ולא פחדת לפשוט רגל? הוא אומר, תראה, סיכויי ההצלחה של שני הפרויקטים, תחשוב שהרצתי שני פרויקטים במקביל, כך אומר למראיין, גם חברת טילים וגם חברת מכוניות חשמליות, כל אחד מהם לא היו לו סיכויי הצלחה יותר גדולים מ-10%. הוא אומר, זה מה שהאמנתי בזה. הוא אומר לו, ומה אם זה היה פושט רגל? ואז הוא ענה לו את התשובה הכי נפלאה. הוא אומר, זה היה פושט רגל. הוא אומר, אין מה לעשות, ככה צריך. וזה, אני חושב, מוסר הסקל מדהים לכולנו. לא צריך מה שנקרא להתכוון לפשוט רגל, אבל צריך להבין שבעסקים, כדי להצליח להגיע למקומות שאחרים לא הגיעו, צריך להיות מוכן לקחת סיכונים, צריך להיות מוכן לקחת חובות, צריך להיות מוכן לקחת הלוואות, צריך מוכן להיות מוכן לעשות מה שאחרים לא עשו, ואם זה לא יצליח, יש סיכוי כזה. פעם אחר פעם אני פוגש בעלי עסקים, וככל שהם מצליחים פחות, הם מחפשים יותר ביטחון. שמעתם את זה? ככל שהם מצליחים פחות, הם מחפשים יותר ביטחון. מי מבטיח לי שתוך כמה זמן אני אצליח? כל מיני משפטים כאלה שגורמים לי לגחך ובכלל לחשוב אם בא לי לעזור לאותו בן אדם, כי זה מראה שהוא לא בנוי להיות איש עסקים. הרי כולנו יודעים שבתור עצמאים לא מובטח לנו שום דבר מחר, לא ברור איך יראה היום שלנו. האמת, גם בתור שכירים זה לא ממש בטוח, ובכלל החיים האלה מלאי חוסר ודאות. אם אתם לא בנויים לקחת סיכונים, לקחת הלוואות, לקחת התחייבויות, ולא להיות בטוחים בתוצאה, כי בעצם אין תוצאה בטוחה, אז לא בטוח שאתם בנויים להיות עצמאים. זה אולי השיעור החשוב ביותר למי שמתלבט אם הוא מתאים להיות עצמאי או כדאי שישאר שכיר. לפחות שכיר יודע דבר אחד, הוא יודע שהמשכורת ייכנס לו בסופו של דבר בתשיעי או בעשירי לחודש. אבל אם תחשבו על זה, גם לשכיר אין ביטחון, כי הוא לא זה שאחראי להכנסה שלו. יכול להיות שהבוס שלו מחר ילך לו לא טוב, הוא יחליט לפטר אותו או להחליף אותו במישהו יעיל יותר או זול יותר. אין ביטחון בחיים, ואם אתם מחפשים ביטחון, אז תישארו מתחת לשמיכה ותתכסו טוב טוב, ותבקשו שאמא תגיש לכם משהו למיטה. אני חושב שזה תחושת הביטחון הכי טובה שהייתה לי אי פעם. מאז, כדי להצליח, אני לוקח סיכונים. אנחנו נתראה בשיעור של מחר. ביי ביי.